Eh bien, nous avons le plaisir d'accueillir dans ce studio ce matin les chefs de file, on peut dire, du Bayit HaYehudi, de la liste électorale pour la municipalité de Jérusalem, du Bayit HaYehudi. Et nous sommes ici heureux d'accueillir tout d'abord Hagit Moshe qui est la tête de liste de Bayit HaYehudi pour les élections municipales à la mairie de Jérusalem, qui est déjà membre du conseil municipal, adjoint au maire adjoint au maire, effectivement, elle est bel et bien adjoint au maire de Jérusalem. Hagit Moshe, shalom. Shalom. Bonjour, merci. Bonjour, merci d'être venu. Et puis nous sommes ici avec un habitué, on va dire, de ce studio, Sam Kadosh qui est le numéro 3 de la liste du Bayit HaYehudi pour ces élections à la municipalité. Shalom Sam. Shalom. Alors on ne va pas cacher qu'on se connaît depuis longtemps, ce n'est pas une véritable info ou un scoop, mais en tout cas ce qui est important de souligner d'emblée, c'est que pour les deux membres de cette liste électorale du Bayit HaYehudi pour la municipalité, eh bien, cet endroit, ce studio pour Sam, mais l'ensemble, le hub de Kalita pour Hagit également, eh bien, ce n'est pas un endroit inconnu. On peut dire que vous avez été tous les deux à l'origine ou des partenaires actifs et efficaces de la création de ce hub de l'emploi. Ashela Rishona, למה חגית היה חשוב לך להיות שותפה בזמן כהונתך כסגנית ראש העיר להקמתו של ההאב? תראו, אנחנו זכינו בירושלים להרבה מאוד דברים, אבל אחד הדברים הנוספים שזכינו, שיש לנו עולים שהגיעו מצרפת ולא מעט עולים שבחרו לגור בירושלים. להיות עולה במדינת ישראל זה עוד דבר פשוט, אנחנו מכירים את העליות האחרונות, ואלה שההורים שלי כשבאו בשנת ה-50, להיות עולה תמיד זה קשה, זה מורכב, יש עניין של מנטליות ושפה, וחייבים לתת מענים, אנחנו רוצים שבעזרת השם חזון הנביאים מתגשם, ושיהיו פה יותר עולים, ושיותר אנשים יגיעו, ומי שיגיע צריך לקבל שירות הכי טוב שאפשר, כדי שיוכל להיקלט, כמו בקליטה, טוב בירושלים ובמדינת ישראל, ולכן חשוב מאוד היה לתת מענה תעסוקתי, יש מענים נוספים שצריך לתת להם מענים, כמו חינוך ורווחה ודברים נוספים, אבל בטח תעסוקה, שזה דבר מאוד בסיסי, בקליטה של עולים בירושלים. Alors Sam, cet endroit aussi n'est pas du tout inconnu puisque le CNEF, dont vous êtes le directeur depuis maintenant près de 30 ans, plus de 30 ans on va dire, depuis la création du CNEF, est partenaire à part entière de la création, il est partenaire de Kalita, il est le partenaire de la création du hub de l'emploi. Alors effectivement, pourquoi pour vous aussi il est important d'être partenaire de cette réalisation, de cette aventure du hub de Kalita? D'abord, quand il y a une initiative menée par Marc Heisenberg de cette envergure, parce que c'était quelque chose d'important, tous ceux qui visitent le hub de l'emploi ont bien vu que pour la première fois à Jérusalem, il y avait quelque chose qui changeait de l'ordinaire, quelque chose qui vraiment allait investir dans le domaine de l'emploi, et il fallait y être, quoi. Je pense que le CNEF, et c'était important dans son domaine, le CNEF s'occupe pas d'emploi, mais peut amener justement ces jeunes, dont c'est une étape aussi l'emploi, de venir, de participer à cette grande aventure. Alors, nous sommes à quelques semaines du grand jour, du 30 octobre prochain, c'est-à-dire la date des élections municipales pour la municipalité de Jérusalem. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך, שקשורה לבחירות הקרובות, המתקרבות, זה בעצם המפד"ל, יש לו כוח בעיר, אנחנו רואים, אנחנו יודעים, יש ציבורים, יש קהילות של הציונות הדתית, והשאלה הראשונה, חגית, למה בעצם את לא מועמדת להיות ראש העיר? למה המפד"ל לא הציב מועמד לראשות העיר? אני חושבת שיש כל כך הרבה מועמדים, בסוף יהיה ראש עיר אחד. השאלה היא לא אם אני יכולה להיות ראש העיר, אני בתפקיד מאוד מאוד בכיר היום אצל ניר ברקת, בעצם מספר 2 של ניר ברקת בניהול העיר בשנתיים וחצי האחרונות, איש אמונו, מחזיקה את הכספים של עיריית ירושלים, זה לגמרי אמון, ואנחנו ביחד עושים את הניהול של העיר. אני חושבת שמה שחשוב זה כמה כוח יהיה לנו במועצה. כי ראש עיר לבד לא יכול לעשות את המהפכה בעיר, ולכן אני רציתי ואני חושבת שצריך להתמקד בכמה מושבים, כמה חברי מועצה יהיו לנו בתוך ה-31 חברי מועצה. בואי נדבר תכלס. אני מעריכה
כל מי שמתמודד בראשות העיר, זה פוגע בסופו, מכיוון שכולם רוצים להיות ראש עיר ומתמקדים ברשות, זה יפגע להם במספר המקומות של חברי המועצה שלהם. ולכן אני מראש אמרתי שאני רוצה שנהיה יותר חברי מועצה, ונוכל להשפיע בכל הוועדות, בפעילות. כי בעצם הכוח הוא בתוך המועצה. בתוך המועצה, כי צריך בסוף לאשר, ובמועצה ובפוליטיקה בסוף סופרים אצבעות, ואם אנחנו נהיה אצבע אחת מתוך 31 חברי מועצה, או שנהיה 4 אצבעות מתוך 31 חברי מועצה, זה מאוד משמעותי, ולכן לא רציתי לסכן, להתמקד ברשות, לא בגלל שיש פה עניין של יכולות, יכולות יש, הציבור נותן בנו אמון, גם יודע להגיד תודה, אתם עשיתם, אנחנו מרגישים אתכם בשכונות, אבל אני בחרתי, פחות פרסום אולי, זה פחות נוצץ, אבל להגיד, אנחנו רוצים כוח במועצה, כדי שנוכל לשנות את הדברים ולהשפיע, וזאת הסיבה היחידה. והשאלה שאנחנו שואלים, אנחנו נמצאים פה עם סם, השאלה למה ואיך המפד"ל, הבית היהודי, הגיע למסקנה שצריך להציב מועמד ברשימה, במקום מכובד וגבוה, כמו סם קדוש, שהוא תוצר מהעלייה הגדולה מיהדות צרפת. השאלה שלי היא בעצם מתחלקת לשניים. אחד, אני מכירה את סם, ואני באמת רואה ומכירה במשך שנים את העשייה שלו. סם הוא לא רק נציג העולים מצרפת. סם מבחינתי הוא איש של עשייה במשך הרבה מאוד שנים, הוא התמקד בנישה אחת של לטפל במסגרת הכנף בסטודנטים, ויש הרבה מאוד בוגרים שיודעים ומעריכים את הפעילות שלו, לא מאתמול ולא משנה שעברה. ואז קודם באמת סם הוא איש עשייה. הדבר הנוסף הוא, ואני חושבת שכל הרשימה היא אנשי עשייה, שכל אחד מתוך החברים מתאפיין, יכול לבוא ולהגיד, אני בתחום שלי עשיתי, אני רוצה לקדם, אני יודע לעשות, אני איש עשייה, לא בגלל הפוליטיקה. הדבר השני שאני חושבת שצריך להגיד, זה אני זיהיתי שבאמת צריך לתת קול לעולים בתוך מועצת העיר. הקול הזה לא צריך לבוא לידי ביטוי רק במחלקה לקליטת עלייה, אלא גם בחינוך וגם בתרבות וגם בניקיון העיר. בכל התחומים צריך מישהו שמכיר ואומר, אני רוצה להיות הקול של העולים דוברי צרפת, ולכן היה חשוב מאוד שיהיה נציג. אני חושבת שאנחנו בבית היהודי באנו ואמרנו, תראו, אנחנו לא עושים בלוף. אנחנו לא רק שמים מישהו באיזשהו מקום שהוא לא ריאלי. אנחנו באמת מתכוונים שפעם אחת יהיה מישהו שיודע והוכיח עשייה, ובאותה נשימה אנחנו מתכוונים שהוא גם יהיה חבר מועצה, לא רק להגיד יש לי צרפתי או יוצא צרפת ברשימה, אלא הוא יהיה בעזרת השם חבר מועצה פעיל על כל התחומים, ובטח בדברים שהוא יותר חזק בהם. אז זהו, בדיוק, בדברים שהוא יותר חזק בהם, on va parler avec Sam de justement de cette action, et en particulier de l'action pour les Olim. Alors Sam, vous êtes occupé pendant de nombreuses années justement de ces relations, en tout cas de l'encouragement à l'intégration, en particulier des étudiants dans le cadre du CNEF, des jeunes en particulier. La question que l'on se pose, vous étiez lié à la mairie, vous connaissez de l'intérieur, on va dire, toute la complexité, on va dire même de cette municipalité. Qu'est-ce qui est indispensable de réparer, d'améliorer, d'arranger après ces élections du 30 octobre, et quel sera votre cheval de bataille, quels seront vos objectifs, vos défis? Tout d'abord, je pense que, comme l'a dit Hagit, on a besoin d'une adresse. Je pense que tout le monde est arrivé à cette conclusion. Ça veut dire que dans tout le paysage, toutes les voix sont données. Le monde Haredi a ses voix, ses représentants, etc. Et le monde des Olim n'a pas ses représentants. Et comme toujours, alors bien sûr, on aime bien les Olim, mais ils passeront toujours à côté parce que chacun a son public. Moi, ce que je veux, et Bezrat Hashem, si je suis élu, c'est qu'on soit une adresse, que je sois une adresse pour ces gens-là. Pendant des années, on a été, avec mon équipe, j'étais une adresse pour les jeunes, pouvoir monter, pouvoir parler. Encore une fois, les grandes révolutions se font avec des petites choses. Quand on sait qu'on peut aller à la mairie et qu'on aura quelqu'un qui va vous écouter, je pense que c'est ça le plus important. Et quel que soit le sujet, pour avoir des grands problèmes au niveau d'éducation, c'est un des sujets qui m'intéresse, ou comme on peut avoir des problèmes, comme certains l'ont écrit sur Facebook, sur Samir Pesset. Au moins avoir quelqu'un. Après, résoudre les problèmes, encore une fois, ça sert à rien de lancer de grandes promesses, etc. Mais quand on a quelqu'un
à la place de la mairie, où la mairie, c'est qu'on a l'impression, comme son bâtiment, que c'est quelque chose de très grand, mais qu'on peut avoir quelqu'un qui peut vous écouter, qui peut nous écouter dans notre langue, dans notre mentalité. C'est pas simplement la langue, il y a des gens qui sont là, et on a fait plusieurs chokbaït ces derniers temps avec Ragui dans les différents quartiers, à Pisgat Ze'ev, à Choma. Les sujets sont récurrents, il faut savoir résoudre des problèmes, et les gens, des fois, n'osent pas. Et j'espère être, encore une fois, sans lancer de fausses promesses, être cette adresse pour tout le public francophone. חגית, יש אפשרות לאחר הבחירות, במידה וסמי ייבחר, כשהוא ייבחר, בעזרת השם. כשהוא ייבחר, להציב אותו כאחראי על תיק הקליטה בעירייה, זה אפשרי? יש רצון כזה מצדכם? אני חושבת שצריך לתת לסם לא רק את תיק הקליטה, אני חושבת שסם יכול לעשות הרבה דברים מעבר. זה ברור כעולה הוא יקבל תיק הקליטה ויוכל לעשות שם עבודה, ואני חושבת שסם יכול לראות במועצת העיר, כמגיעים למועצה, מבינים שיש מנעד, יש הרבה מאוד תפקידים, הרבה מאוד דברים שהוא יוכל לשים את עצמו ולהרגיש מאוד משמעותי. אנחנו מדברים על קליטה, אבל אני אתן למשל דוגמה. אני ניהלתי את המחלקה לביקור סדיר בעיריית ירושלים. היה לי ברור שצריכה להיות קצינת ביקור סדיר דוברת צרפתית. אז דאגתי להביא עובדת שתהיה, אבל אמרו לי, הרגע, זה כמו להיות מורה, למה צריך להיות מורה צרפתי כדי ללמד ילדים במערכת החינוך? יש עניין של מנטליות שזה בכל תפקיד שאתה עושה, זאת אומרת, יש דברים שנורא חשוב שהאזרח ירגיש שמישהו מכיר את המוזיקה, שהוא מכיר מה הרגישות, מה כן צריך לעשות, איך היה בצרפת, איך צריך להביא את זה לכאן. זה לא רק בנושא של קליטה ממש, זה יכול להיות עזרה בתכנון ובנייה, מישהו שיש לו בעיה והוא תקוע, או זכויות, מיצוי של זכויות בעירייה, דוחות חנייה, איך עושים את זה? זה לא בהכרח ממש קשור לאיך קולטים את העולים באגף, בקליטה. ולכן אני חושבת שזה מאוד חשוב שהעולים ירגישו שיש להם בית, שיש להם מקום, יש להם כתובת, יש להם מקום שהם יכולים להגיע ולטפל בכל התחומים של האזרח בירושלים. ולכן אני אומרת, קודם, קליטה זה ברור, זה ברור מאליו, כי לכן לוקחים מישהו שהוא מתוך העולים, שיטפל בעולים, אבל זה לא רק זה, אני יכולה בעזרת השם להבטיח, שסם יהיה שותף לכל התחומים שקשורים לירושלים. Alors on le voit, c'est un message très clair. Sam, pour Hagit, vous serez le prochain responsable du département de l'intégration à la municipalité de Jérusalem. Si c'est effectivement le cas, quels seront vos objectifs au niveau de l'intégration? Et là, je parle à quelqu'un qui connaît le problème de l'intérieur. Quels sont les sujets qui, à votre avis, doivent être prioritaires? Alors, comme on l'a dit, ça veut dire il y a des sujets qui dépassent la Klita, mais qui sont aussi liés. Je travaille depuis plusieurs années, il faut le souligner, avec l'équipe des professionnels de la mairie, avec son directeur Pinik Linklevich, avec Lisa, avec Edwige, avec les projectorimes. Ça veut dire on travaille main dans la main. Et ce qui fait leur force, alors, c'est qu'ils ont eux-mêmes ont compris qu'il fallait travailler aussi avec le monde associatif. Et si là je passe de l'autre côté, oui, un de mes premiers rôles, ça sera de renforcer ce travail. Encore une fois, on vient pas où rien n'existe. Oui. Ma politique est toujours de savoir qu'est-ce qui existe et comment renforcer. Je pense que là aussi, il y a beaucoup de choses à faire. Si je passe de l'autre côté, au niveau de Chaver Moatza, de conseiller municipal, ça sera de renforcer justement tout le staff professionnel et de travailler à ce niveau-là. Un de mes axes est bien sûr, à part la Klita sur lequel on travaille, c'est le Chinour, c'est l'éducation dans les écoles. On a beaucoup écouté les habitants de Aroma. Il y a des choses à faire. Et encore une fois, il y a des choses à faire avec les institutions, avec la mairie, sur lequel on peut amener des budgets. Il faut le dire, et on se battra pour avoir des budgets. Et le monde associatif, ce que fait Qualitas, ce que fait le CNEF, ce que fait des petites associations, rassembler ces gens-là, que ces gens-là travaillent. Il y a des fois des initiatives privées pour, encore une fois, n'oublions pas pourquoi on est là. On n'est pas des députés. On est là pour répondre au papa, à la maman et leur donner des réponses concrètes. Qui va s'occuper de Jonathan et de Myriam pour les aider à faire leurs devoirs? C'est ça qui est important pour moi. Sinon, je ne serais pas rentré là-dedans. Alors justement, vous parlez de rentrer là-dedans.
le passage de la vie associative, comme vous l'avez connu et pratiqué pendant 30 ans dans le cadre du CNEF, à la vie politique, c'est pas quelque part un peu difficile? Parfois, souvent on dit, la politique, c'est pas toujours très clean, c'est pas toujours facile. C'est peut-être difficile, il faudrait demander à ma femme, à Aline, mais d'un autre côté, encore une fois, je rappelle que conseiller municipal, c'est un travail de bénévole, donc d'un autre côté, parallèlement, je vais continuer l'action, mon action CNEF, et je pense qu'il y a un certain moment, on le voit très bien, il faut se lancer pour faire avancer les choses, c'est ça qui nous plaît. Que Akadosh Baruch Hu nous donne à tous, ça veut dire, quelle que soit la liste, tous ces gens-là qui veulent rentrer dans ce bénévolat pour faire avancer les choses. J'ai fait avancer des choses, je pense, au niveau de la jeunesse à Jérusalem. Aujourd'hui, j'ai envie de faire avancer des choses, que ça soit, et on n'en a pas parlé, mais même au niveau Tarboura, au niveau, moi qui suis, qui habite à Pisgat-Ze'ev, je sais qu'il y a certains problèmes et qui sont pas que récurrents. Il y a pas assez de bus et s'il y a un tramway, il y a des choses à faire. Et si on peut l'avancer, on a 5 ans pour faire avancer les choses. Je crois que c'est pour ça qu'on est rentré là-dedans. אז חגית של האחרונה, איפה אנחנו עומדים מבחינת הסקרים? כי הסקרים, כמו שאמר שמעון פרס, לא רק צריך להתבשם קצת, לא לקחת אותם יותר מדי ברצינות. איפה אנחנו עומדים בסקרים עם הרשימה של הבית היהודי? זאת אומרת, איזה סיכויים יש לסם להיכנס למוצא? אני מעריכה שלסם יש סיכוי מאוד מאוד גבוה להיכנס. אנחנו עוד לפני ההירתמות וההצבעה של העולים מצרפת. כשאנחנו ישבנו עם הסקרים, והראיתי את זה גם לסם, בעצם סם ראה שזה לא רק ריאלי להיות מקום שני בבית היהודי, אלא הוא ראה גם את הסקרים, והוא ראה שזה באמת עכשיו, מה שיקרה מבחינת ההצבעה, יכול להכניס את סם, הוא נמצא על בסיס מאוד מאוד מוצק, והוא זה שצריך להיכנס הבא בתור, מבחינת הסקרים, ומדובר מעט מאוד קולות שאפשר להשיג, אבל זה סקרים. אני רוצה רק להגיד 2 דברים ברשותך. הבית היהודי, הציונות הדתית בירושלים, היום היא מאוד מאוד גדולה. פעם היו כמה שכונות קטנות וקהילות קטנות שבאו להצביע. היום הציבור הדתי-לאומי בכל הסקרים, גם של אלקין וגם של משה ליאון, ובעצם כל המתמודדים, עולה ש27% מבעלי זכות ההצבעה מגדירים את עצמם במגזר היהודי, מגדירים את עצמם כציונות דתית. על כל הרצף, בין החרדלי לבין היותר לייטי ויותר פתוח. ומבחינת הפוטנציאל הוא מאוד מאוד גדול. אנחנו פשוט צריכים להסביר לאנשים שאם היינו 25% מתוך מועצת העיר, הייתה פה מהפכה גדולה. ולכן צריך להבין שבסופו של דבר, כשצריך לפתור בעיה של תנועת נוער, כשצריך בשכונה, וצריך בית ספר בשכונה, וצריך כל מיני דברים שקשורים לציבור הדתי-לאומי, אז בסוף מגיעים ללשכה שלנו, ואנחנו נותנים בשמחה רבה, וברוך השם בהרבה מאוד הישגים, פותרים את הבעיות. אז קודם כל אנחנו פוטנציאל גדול לגבי המנדטים, ולכן אתה שומע בכל המועמדים, בכל המפלגות, ציונות דתית. כולם הפכו להיות ציונות דתית, לא כי הם מתכוונים, כי הם מבינים שזה המקום, זה הכוח של ירושלים, וברוך השם, הציבור הזה גדל וגדל וגדל, כי... איך חושפים את מסבירים, כי יום אחרי... הפרפרים שהלכו, ברחו לרשימות אחרות. אני אומרת, כי יש פה הרבה מאוד בלבול ודיסאינפורמציה, ובסוף צריך להסביר לאנשים, יום אחרי 30 לעשירי, יש את 1 לנובמבר, ואז אנחנו נקום לבוקר, שאו שהוא יהיה מבחינתנו ל5 שנים מאוד משמעותי, ונוכל לעשות בירושלים דברים מאוד חשובים, ויכול להיות שנגיד, היה פוטנציאל, ואנחנו הפסדנו אותו, וכולנו נסבול 5 שנים חס וחלילה, אני מקווה שזה לא יקרה. זה לגבי הפוטנציאל, ואני אומרת, לסם יש באמת סיכוי מאוד גדול להיכנס, בגלל זה הוא גם מאוד גבוה. אני אומרת עוד דבר לגבי העולים מצרפת. מי שהגיע לארץ ועשה עלייה, הוא קודם כל ציוני. הוא ציוני, חשוב לו לעלות לארץ, הוא יכל להיות בכל מקום, אם מחליטים לעקור ממדינה ולעלות למדינה אחרת, צריכה להיות סיבה מאוד מאוד גדולה, טובה. ובאמת, העלייה המסיבית של יהודי צרפת, אומרת, אנחנו בוחרים להיות במדינת ישראל, כי אנחנו ציונים וזה חשוב לנו. אז העולים מצרפת הם קודם כל ציונים מאוד גדולים, וזה לא סוד. הם גם מאוד מסורתיים ודתיים. אני חושבת שהציונות הדתית, הבית היהודי, מאוד
מאוד קשור אליהם, זאת אומרת, לא צריכים להמציא את עצמם מחדש, כי אנחנו עושים עבודה טובה, כי אנחנו מביאים הישגים, פשוט מבחינה אידיאולוגית, יש כאן הלימה, יש קשר בין הדפוס של התושב העולה מצרפת, העולה, לבין הציונות הדתית, הבית היהודי. זאת אומרת, לא צריך לשנות את האידיאולוגיות הגדולות, כי אנחנו האידיאולוגיה של הציונות הדתית, זה בעצם עולה ממוצע צרפתי, שהוא גם מסורתי, דתי, קשור למסורת, חשוב לו, לא נבעל מתפילות, ולא אומר יש עדתה. הוא רוצה מסורת, לפחות מסורת, או הרבה יותר מזה, וחינוך דתי תורני, ובטח ציוני, אבל לכן אין מפלגה אחרת שיכולה לתת את המענה הזה. Tov, eh bien, on a bien compris le message de Chagit, qui sait bien faire passer son message. Le message Tov. אנחנו רוצים להודות לך, חגית אלשבת, והסברת היטב את המסר של הציונות הדתית בעירייה, ואת המעמד שהענקתם לסם קדוש. תודה, merci aussi à Sam d'être venu nous expliquer aussi ses défis et ses projets de réalisation dans le cas où il était élu. Et bien entendu, on vous souhaite à tous beaucoup de réussite. Encore un petit mot. לא, רק להגיד שזה מאוד מאוד חשוב, שאנחנו מצביעים בשתי פתקים. יש פתק צהוב, וזה אולי יעשה הרבה יותר קל למצביע ביום הבחירות. יש פתק צהוב שזה לרשות העיר, ושם אפשר להתלבט על רשות העיר, אבל הפתק הנוסף הוא פתק צהוב, והפתק הלבן, סליחה, הפתק הלבן, זה שלה בעצם הפתק למועצה, והאותיות הם ת' ב', ולכן הציבור שלא רגיל לשיטת ההצבעה, צריך לדעת שהוא בעצם מצביע פעמיים. פעם אחת לראש העיר, ולא חייב להיות קשר ביניהם. Alors on va laisser Assam expliquer la même chose en français. תגיד את זה On vote avec deux bulletins. Il y a un bulletin, chacun peut voter, je le dis ici, peut voter selon le maire qu'il veut. Pour le maire qu'il veut, c'est le bulletin jaune. Nous, ce qui est important, c'est que les gens votent Tov, c'est-à-dire le tête bête, puisqu'on vote, il n'y aura pas marqué ni Sam, ni Chagit sur le bulletin, mais on vote pour une liste, donc la liste tête bête, du bulletin blanc, du Bayit Aoudi, c'est ce qui nous importe. Et encore une fois, là, on est vraiment dans un jeu politique. Plus on sera fort, plus on arrivera à faire des choses. Eh bien, merci beaucoup, Toda Rabba Chagit, Toda Rabba Sam, merci d'être venu dans notre studio et bonne chance. Toda Rabba. תודה.